היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אז בתקופת הסגר של הקורונה החלטתי לנצל את ההזדמנות ולצלם ולשתף אתכן בצבעים החדשים שקיבלתי. מקווה שתהנו. אז נתחיל עם הקולקציה הראשונה. יש כאן הרבה סגולים. סגול זה גוון חורפי מהמם. הגוון הראשון הוא חורפי סתווי. הוא פשוט משגע. בלי שימר, בלי נצנצים, גליטרים. צבע ממש יפה ללקוחות שאוהבות את הגוונים הסגולים. גוון ברונזר שימר, מהמם, פשוט מושלם, גם לציפורני קישוט, יש בו תת גוון ורוד. גוון כתום, אבל הוא חורפי. מכיוון שהוא כהה, הוא כתום כהה, הוא הרבה יותר מתאים לעונה הסתווית החורפית ולא לקיץ. גוון כהה, כחול שחור, הכי כהה והכי חורפי. גוון סגול עם נגיעות של ורוד. בעיניי הוא גוון מנצח כי הוא מתאים גם לבהירות וגם לקהות. גם גוון סגול, אבל הוא ניוד. הוא גוון בהיר ביחס לגוונים הסגולים. הקולקציה השנייה בעיניי פותחת יותר את האביב ואת הקיץ. הראשון הוא גוון לבן, אך זה לא גוון לבן נקי, טיפקס, אלא הוא קצת גוון מלוכלך יותר. איזה חיוך היה לי כשפתחתי וראיתי את הגוון הוורוד המושלם שלדעתי פותח את האביב ואת הקיץ. אני פחות משתמשת בגוונים כאלו בחורף, אבל אני ממש מחכה לקיץ להתחיל לעבוד איתו. גוון כתום עם תת גוון ורוד. אין מושלם ממנו לאביב. גוון תכלת שימר, תמיד טוב שיש תכלת במגירה, במיוחד אם הוא שימר. גוון ורוד מושלם, בובתי,
גוון שמושלם לבהירות אור. לעתים אני נמנעת מלמרוח צבעים בהירים עליהן, אבל הגוון הזה בהחלט, בהחלט נותן המון לידיים. פשוט בובתי ופשוט יפה. טוב, זה גוון שהוא ממש מתאה. הוא כתום עם נטייה לאדום, לא לפה ולא לפה, אבל הוא הופך אותו לסופר מיוחד. הקולקציה האחרונה היא בהחלט קולקציה חורפית. הגוון הראשון הוא גוון סגול, עוד ניוד ממשפחת הסגולים, פשוט מושלם. כל מי שאוהב את גוונים של ניודים, סגול פשוט יפהפה. תראו איזה גוון, פשוט גוון יפה. גוון ברונז חום, הוא מעט מטאליק עם שימר. בכלל החברה הכניסה כמה צבעי מטאליק בקולקציות החדשות שיצאו. גוון בורדו חום מושלם, סוף סוף גוון חורפי אמיתי לחורף. חובה אצלי על השולחן וכמה שיותר גוונים של בורדו. גוון כתום עם תת גוון ורוד, הוא שימר. למי שרוצה גוון כתום עם נגיעות של אור בהיר ולא כהה, דווקא בחורף. ועוד גוון בורדו לשמחתי, הוא שונה מהקודם, ותמיד טוב שיש על השולחן עוד גוונים של בורדו, במיוחד בחורף. והגוון האחרון, כחול מטאליק, גוון כחול כהה, מאוד מיוחד. אלו שלוש הקולקציות החדשות, כמובן שישנן עוד 10 מלבדן. אם אהבתם, פשוט תרשמו לי בתגובות, ואמשיך לשתף אתכן בצבעים גליטרים חדשים מהממים שקיבלתי. תודה שצפיתן, ונתראה כמו תמיד בסרטון הבא.